Роберт Моррис. Мінімалізм, Аманута Дама, Land Art, The Installation. Роберт Моррис היה דמות מפתח בהתפתחות המינימליזם. אמנות אדמה ואמנות תהליכים. ומה זה בעצם מינימליזם? מינימליזם הוא זרם באמנות. סגנון מינימליסטי טהור מתייחס לצמצום בדימוי חזותי, בצבעים ובמאמץ, תוך ויותר על התייחסות המקורית סובייקטיבית. המושג כזרם הופיע לראשונה בשנות ה-50 של המאה ה-20. ניסויים יוצאי דופן בתחום ביצועים, אמנות אדמה ואמנות תהליכים הביאו לרוברט מוריס תהילה עולמית. הוא אחד היוצרים האמריקאים משנת ה-60 של המאה ה-20 שיצרו אמנות שכיום נקראת מודרנית. רוברט מוריס החל את מסעו בעולם האמנות בעזרת ציור. הוא גילה עניין פעיל באקספרסיוניזם מופשט. רוברט מוריס למד באוניברסיטה לאמנות בעיר קנזס, ולאחר סיום הלימודים עבר לניו יורק. לאחר שעבר לניו יורק, מוריס החל לפתוח מושגים רבים הבנויים על יסוד המינימליזם. בשנות 1960, מוריס הציג לעולם מחזה שמטרתו היה ללמוד את תנועת הגופים במרחב. התנועה הייתה שטור גדול נפל ישירות למבע, כמה דקות לאחר תחילת ההופעה. מוריס קיבל השראה ממרסל דושאן. בהשראת דושאן, מוריס יצר אחת האינסטלציות הראשונות שלו, Box with the Sound of its Own Making, 1961. יצירה זו מכילה דילמה של המאסטר, בין רעיון המחבר למה שנולד במהלך התהליך היצירתי. So my name is Dan Webb. I'm a Seattle-based artist. What I love about this piece is that this comes out of the minimalist tradition. It's just a plain box. Robert Morris bought walnut planks and over 3.5 hours made this really simple box. And inside is a cassette deck, which is now a DAT player, and it plays the sound that happened as he made this box, the sawing and the hammering, and et cetera, et cetera. And for me, what was really interesting about it was that it really makes manifest the idea that human hands are the agents of these things that we see in a museum. 1963 הייתה שנה משמעותית עבור האומן. התערוכה הראשונה שלו לפסל מינימליסטי, בגרין גלרי בניו יורק. ובשנת 1964, מוריס הציג את שתי עבודות הביצוע שלו, המפורסמות ביותר, 21.3 ו-Sit. לאחר שנטש לחלוטין את הרישום, יצר סדרת צילומים ובכך עוקר את שורות האמנות הלא חזותית, אותה הציע דושאן פעם. היצירה החדשנית של מוריס סטים, 1974, שנוצר בז'אנר אמנות אדמה, Land Art. באמנות זו נעשה שימוש בחומרים טבעיים לצד חומרים מלאכותיים. לשם יצירת סביבה פיסולית. היצירה סטים תרמה תרומה עצומה להתפתחות האמנות. זו הייתה חלקת אדמה שנחפרה בצורת ריבוע, עליה הוכנו אבנים גדולות. מתחתם
כאילו מאבני חמות עלה עמוד עדין גבוה. האומן הוא גם מייסד מצפי הכוכבים בהולנד, שקם האורח פלא אתר של הגם מנוקס חלקית. עבודתו של מוריס מגוונת למדי. לאחר שהוא נטש בכוונה את הסטנדרטים, החל ליצור אלמנטים אמנותיים חריגים, ובכך זכה להכרה בינלאומית. החומרים שלו היו נפוצים במיוחד באותה תקופה, למשל מתכת, פלסטיק, צבי תעשייה, בהם השתמש רוברט מוריס בתהליך היצירת עבודותיו. עזרו להרחיב את האופקים של המינימליזם והפוסט-מינימליזם, ולהביא אמנות מודרנית לשלב פיתוח חדש. תודה רבה על תשומת לב.